שלום לכם, פרק י"ז. י"ז, אנחנו מתחילים ללמוד על החלוקה של ארץ ישראל, למי? לבני יוסף. מי היו הבנים של יוסף? כולנו מכירים את מנשה ואפרים, שהם היו גם שבטים, כי יעקב אבינו אמר, אפרים ומנשה, כי יראו ושמעון יהיו לי. הם כמו שבטים. ולכן מגיע אליהם כל אחד חלק בנפרד כמו שבטים כשאומרים יויסף זה הכוונה שני השבטים מנשה ואפרים אפרים ומנשה אז עכשיו מתחילים לסדר את הגורל מהאורים ותומים כמו שאמרתי עם החוישן הולכים לראות מה יצא הגורל למטה מנשה למה? כי הוא היה הבכור של יויסף אז בואו נתחיל ונתחיל ישר לסחוט בתוך הפרק המיוחד הזה, פרק י"ז, ויהי הגוירול למטה מנשה. וככה היה הגורל למטה של מנשה, לשבט של מנשה, כי הוא בכור יוסף, הוא הבכור של יוסף. ומי החזק של שבט מנשה, כבר אמרתי לכם, כבר למדנו את זה, מוכיר. בכויר מנשה הוא הבכור, מוכיר הוא הבכור של מנשה, אבי הגילוד הוא היה גיבור כי הוא היה איש מלחמו, הוא היה איש מלחמה וגיבור, ויהי אלוהי, והוא כבר כבש את הגילוד והבושון שזה היה בעבר הירדן, והם קיבלו שם את החלק שכבר אמרתי לכם, חצי שאיבתא המנשה ראובן, ראובן ואגודי וחצי שאיבתא המנשה אז זה כבר היה, אבל מה עם שאר השבטים? מה עם שאר החלקים של מנשה? יש לו עוד ילדים ברוך השם, ומה עם אפרים גם? אז בואו נתחיל עם שאר הילדים של מנשה, שמגיע אליהם גם חלקים בתוך ארץ ישראל. חצי שאה המנשא... ותמלשה הנותרים. פסוק בייז, ויהי לבני מנשה הנויסורים למשפה חויסום, לבני אביעזר ולבני חלק, כן, אביעזר היה ילד, ובן שקראו לו חלק, ולבני עשריאל, ולבני שכם, ולבני חיפר, ולבני שמידו. אלה בני מנשה בני יוסף הזכורים. מה זה הזכורים? למה? כי היו לו גם בנות, כמו שנלמד עליהם כבר בפסוק הבא, מי הם הבנות של מנשה ששמע מהנכדים, מהנכדות של מנשה. ולבני שמידו, אלה בני מנשה בן יוסף הזכורים למשפחו יסום, מי שאמרנו את השמות שלהם. ולצלפחוד בן חיפר, פסוק ג', בן גילוד, בן מוכיר, בן מנשה, כבר למדנו את זה אה, בחומש, בתורה הקדושה. ולצלפחוד בן חיפר, בן גילוד, בן מוכיר, בן מנשה, צלפחוד, שהוא אה, אה, היה הבן של חיפר, שחיפר היה הבן של גילוד, שגילוד היה הבן של מוכיר. מוכיר זה ממה שהוא קיבל את השטחים בחוץ, בן מנשה, לא היו לו יבונים, כי אם בונויס, היו לו רק בנות, חמש בנות, ואי לשמות בני סוב, שימו לב, מחלו ונויאו, חוגלו מלכו וסרצו. שמונה הבנות האלו היו הבנות של צלוף חוד. צלוף חוד הזה, אם אתם יודעים, כבר סיפרנו עליו בתורה, כבר למדו עליו בתורה הקדושה, שצלוף חוד קושש עצים. למרות שאם אנחנו נלמד טוב, אנחנו נראה שהוא עשה את זה כדי לקדש את השם. הוא לא עשה את זה חס ושולם כדי לחלל שבס. אבל בגלל שאז בדיוק היה המצב של כניסה לארץ ישראל, במדבר היה אסור לעבור עבירות, ולכן אה, ממש הקדוש ברוך הוא פסק שחייבים פשוט לרגום אותו באבנים בגלל שהוא חילל שבס במדבר. אפילו שהוא רצה לעשות את זה לטובה. ואז הוא נפטר, הוא מת במדבר, כי הרגו אותו, רגמו אותו באבנים. אז הבנות שלו עכשיו רוצות מקום, למה? כי אמרנו הזכורים, רק הזכרים קיבלו הנחלה. מה עם הבנות? בסוף אנחנו נראה שהם קיבלו מכל הכיוונים, עוד ארבע כיוונים הם קיבלו. ותקרבנו לפני אלוזור הכהן, אלוזור הכהן, האורים ותומים, שעומד שם עם האורים ותומים מוכן, והוא מחלק את הארץ לפי גורל באורים ותומים. הם באו לפני אלוזור הכהן ולפני יהושע בן נון, ולפני הנשיאים, לאימור. השם ציווה את מוישה, כבר למדנו בתוארט, שהשם ציווה את מוישה, לוסס לנו נחלו, לתת לנו נחלה, גם לתת לנו חלק בארץ ישראל. בסויך אחינו, בתוך האחים שלנו, ממשפחת מנשה, וייתן לו אם, ואז מוישה כבר נתן להם, אל פי, הש, אל פי השם, נחלו הוא נתן להם. בסויך, אחי אביהן, בתוך האח של אבא שלהם, הוא כבר נתן להם חלק אחד, כבר ירשו שם החלק, אז הנה הם קיבלו כבר, אח שלהם. הרי הם היו שם, כבר למדנו שישה אחים, אז יש שם עוד אח אחד שהוא קשור, אז הוא קיבל נחלה, צלוף חוד, בתוך האחים שלו, כבר קיבל שם נחלה, ויפלו חבלי מנשה. יהושע הלך והביא להם, באמת, הם קיבלו עשרה, יהושע הלך חילק עשרה חבלי ארץ, חלקים בארץ ישראל, והוא נתן גם לחלק השני של מנשה. ובואו נראה עכשיו מה קרה. ויפלו חבלי, חבלי מנשה עשורו, עוד עשרה חלקים בארץ ישראל, בתוך ארץ ישראל, לבד מארץ הגילות והבושון אשר מעבר לירדן. לחוץ ממה שמוכיר כבר קיבל שם מעבר לירדן, קיבלו עוד עשרה חלקים. שם בארץ ישראל, כי בנו איס מנשה נאכלו נחלו בסויר בונוב. הבנות של מנשה, הבנות זה הכוונות, הבנות האלו, שאין להם אבא, שאבא שלהם מת במדבר, הבנות האלו, נחלו כבר, הם כבר קיבלו חלק בסויר בונוב, בתוך הבנים שלו. של מנשה, וארץ הגילוד או יסו לבני מנשה אנו ולכן ארץ הגילוד היה לחצי שבט המנשה שקיבלו את זה שם בחוץ, מחוץ לארץ, בעבר הירדן. ויהי גבול, ועכשיו מתחילים להגיד מה הגבול, מה המקום שמנשה קיבל בארץ ישראל, שימו לב, ויהי גבול מנשה, מאושר, מהחלק של אושר, המחמסוס, המחמסוס, מי אושר המכמשוש, אשר או על פני שכם שזה ליד שכם, ואולך, וזה הולך באלכסון הגבול, אל היומין, אל יושבי עין תפוח, זה הולך לכיוון של עין תפוח, תסתכלו במפה, תראו איזה יופי, למנשה או איסו ארץ תפוח, למנשה היה, היה, הייתה גם ארץ תפוח וספוח, אל גבול מנשה לבני אפרואים, תסתכלו במפה, מה היה להם. ויורד הגבול נחל קונו, והגבול ירד לכיוון נחל קונו, ככה זה ממשיך לרדת אליהם, הגבול לכיוון נחל קונו, נגבו לצד דרום לנחל, נגבו לנחל מצד דרום לנחל, הורים או אלה לאפרים, כי ההורים האלה היו לאפרים בסוייחורי מנשה, בתוך הערים של מנשה, היה לו שם גם לאפרים חלק, וגבול מנשה, והגבול של מנשה מצבון לנחל. והיו סוי צוי סוב היומו, והגבול של מנשה היה מצפון לנחל קונו שלמדנו על נחל קונו עד תוי צוי סוב, הסוף של הגבול היה היומו לסוף נחל קונו שהמים האלה של הנחל נשפכים לים התיכון כמו שאתם יכולים לראות במפה. נגבו לאפרים מצד דרום לאפרים וצופוינו למנשה וזה יוצא מצד נגב, מצד דרום לאפרים, ומצד צפון זה יוצא של חלק של מנשה. ויהי היום גבולוי, והים היה הגבול שלו, ובאושר יפגעון, וזה פוגע גם, זה נוגע גם בגבול של אושר, מצופוי מצד צפון, וזה נוגע גם בגבול באיסוחור ממזרוך מצד מזרח, זה נוגע גם בגבול של איסוחור. ויהי למנשה ולמנשה באיסוחור. ובאושר, למנשה הש... בתוך השטח של איסוכו ובתוך השטח של אושר בית שאן, שם היה להם, ובנוייסאו, שם זה היה, היה שייך למנשה, ש... ויבלאום ובנוייסאו, ויושבי דויר ובנוייסאו, ויושבי עין דויר ובנוייסאו, ויושבי סאנך ובנוייסאו, ויושבי מגידו ובנוייסאו, שלוישס אה נופס. המקומות האלה היו לבני מנשה בתוך איסוכו ובתוך אושר. ולא יאכלו בני מנשה להיריש שעורים או אלה והם לא הצליחו להוריש את הערים האלה והם לא הצליחו להילחם נגד הכנעני כי הכנעני לא רצה לברוח הכנעני רצה להילחם, הם היו מוכנים למלחמה והיואל הכנעני והכנעני בסוף כן לא הייתה להם ברירה והם הסכימו לשבת בארץ הזאת ביחד איתם עם בני מנשה ישבו איתם ביחד וכמובן שלאט לאט פתאום עם ישראל נהיו יותר חזקים. פסוק הבא, ויהי כי חוזקו בני ישראל ובני ישראל מהשבטים של מנשה התחזקו עליהם, על הכנעני, ויתנו את הכנעני למס. לא הרגו אותם, אבל שמו אותם לשלם מיסים, ואוי רישוי. לא הרגו אותם, לא הורישו מהם את המקום, השאירו, נתנו להם לגור בבתים שלהם שמה, אבל הם היו צריכים לשלם מס. למי? למנשה. וידברו בני יוספס, יהושע, עכשיו הגיעו מנשה ואפרים, הם הגיעו ליהושע והם אמרו לו כמה שאלות חשובות ומעניינות, תקשיבו טוב טוב לסיפור מה קרה פה עכשיו. בני יוסף, שזה בעצם אפרים ומנשה, הם באו ליהושע, וידברו בני יוספס, יהושע, לאמור. מדוע נוסתו לנחלו? למה נתת לנו ביחד לאפרים ולמנשה נחלו גוירו לחוד וחבל לחוד? למה נתת לנו רק גורל אחד ורק חלק אחד? ואני עם רוב, הכוונה בעיקר למנשה, מנשה היו הרבה הרבה ילדים, עד אשר את קוי בורחני השם, כי מאז שיצאו ממצרים, עד היום נולדו, מאז שהם כבר יצאו ממצרים, וכבר הגיעו כבר, כבר נולדו להם עוד 25 אלף אנשים, ילדים, נכדים, וברוך השם השם בירך אותם, וממש נולדו להם עוד הרבה הרבה ילדים. אז איך נתת לנו כזה מקום, גורל אחד וחבל אחד, ואני עם רוב? עד אשר כה יברכני השם, עד השם בירך אותנו עכשיו, והוא יברך אותנו עוד, וייוולדו לנו עוד הרבה הרבה ילדים, אז איפה נשים את כולם? ויאמר עליהם יהושע יהושע אמר להם, אם אתם עם רב, אם עם רב עתו, אם אתם הרבה הרבה אנשים, אתם עם רוב, ברוך השם נולדים הרבה, אני לא יכול להביא לכם יותר מקום. אני לא יכול להביא לכם, אין לי עוד שטח שאני יכול להביא לכם, זה הגורל. אם אתם רוצים, עלי לכו היערו. תלכו לכיוון היערים שם, באזור שם של הכרמל, תלכו לכיוון היערים, יש שם הרבה הרבה עצים, ובירי זו לכה שום. תחרטו את העצים, תורידו את העצים, תשברו את העצים, תורידו את העצים, תבנו לכם שם בארץ הפריזים והרפואים, כי עוץ לכה הרפואים. הנה, הר אפרים הכל בשבילך. אתם יכולים לקחת את כל המקום הזה שם, של היער הזה, תכרתו את העצים, תגורו שם. אני לא יכול להביא לכם עוד שטח. ויאמרו בני יוסף, לא ימוצא לנו אוהר. מי אמר שזה יספיק לנו? לא ימוצא, זה לא מספיק לנו. אנחנו ברוך השם המון, נולדים המון המון, תבין זה המון. ורכב ברזל בכל הכנעני, היושב בארץ העמק. כל הכנעני שיושבים בארץ העמק שם לאשר בבית שאן, שאנחנו צריכים ללכת לשם עכשיו, הכנעני יושבים שמה. ויש להם הרבה הרבה נשק, אנחנו לא נוכל ללחם איתם, זה בעיה גדולה, מה נעשה? יש להם רכב ברזל בכל הכנעני, היושב בארץ ועימק, לאשר בית שאן ובני סאו, ולאשר בעמק יזרעאל, ראינו שיש להם המון המון כלי נשק, הרבה ברזל, אתם יכולים להרוג אותנו, הם יכולים לנצח אותנו. ויאמר יהושע אל בייס יוסף לאפרים ולמנשה. יהושע אמר לבייס יוסף וגם לאפרים וגם למנשה ולאמור, אמר להם ככה. אמרו ואתו, אתם עם רב, אני יודע את זה, ובגלל שאתם עם רב, וכויח גודוי לוך, לא. אל תתייאשו, מה זה הייאוש הזה? מה אתם פחדנים, מה אתם כאלה? אתם, אל תפחדו, יש לכם כוח גדול, ואל תתייאשו, העצר הרב מייאש אתכם, אל תתייאשו, לא יהיה לכו גוירול אחד, אני לא נותן לכם עוד מקום. אתם יכולים להסתדר עם מה שנותנים לכם, כי אתם כן עם רב, ויש לכם כוח גדול, כי הר ילוך, יש לכם את כל ההר הזה, כי יער הוא, יש שם איזה יער ענק, ובעירי סויב, ואתם יכולים לכרות את העצים, ולבנות לצ... לעצמכם שם הרבה בתים, ויהיו לכותו יצוי סוב, ויהיה לכם עד הרבה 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 אה, גבול שם, כי סוירישס הכנעני, ואתם יכולים כן להמשיך שם להילחם נגד הכנעני, ואתם תנצחו אותם, כי סוירי שסקנני, כי רכב ברזל לא יהיה, אפילו שיש לו רכב ברזל, כי חוזוק הוא, אפילו שהוא חזק, אבל אתם יותר חזקים, כי השם איתכם, ואני מברך אתכם, הכל בסדר, ואין לכם מה לפחד, אתם תנצחו! לא להתייאש! שמעתם מילדים? לא להתייאש. רואים לפעמים משהו ענק? מפחדים! לא לפחד. השם איתנו כל הזמן, כמו שלמדנו כבר מתחילת יהושע. אסור לנו לרגע להתייאש, לא לפחד, כי השם איתנו כל הזמן. עד כאן פרק י"ז. בעזרת השם ניפגש בפרק י"ח, ושם אנחנו בעזרת השם נמשיך לראות מי עוד קיבלו נחל... נחלות, כולם רוצים מקום. בעזרת השם את זה נלמד בפרק י"ח.